אתה נותן את הסימן? ערב טוב לכל הקהל הקדוש. אני רוצה ממש להתחיל להגיד שאני מרגיש את האנרגיות החיוביות, אני רואה את החיוכים, אני רואה את הפתיחות, אני רואה את האנרגיה החיובית כאן בעולם, זה בא מכם. אני רוצה להתחיל בסיפור קטן שקרה פה בתל אביב לפני שנתיים. כבר כמה שנים יוצא להתפלל ביום כיפור בתל אביב. ואחרי התפילה גיליתי שיש פה איזשהו מנהג המקום בתל אביב, שכל עם ישראל הולך ברגל ברחובות ומדברים אחד עם השני. יש אווירה טובה ונחמדה. ובכמה מקומות בעיר גיליתי שאנשים פורסים מחצלות ויושבים ושרים. אז לפני שנתיים הייתי באחד המקומות האלה. היה בקינג ג'ורג' שדרות בן ציון, שם ברמזור הבלתי ממומש ביום כיפור. וישבו שם כולם על המחצלת, ושרו שירים יפים ביחד. והתיישבתי גם אני, שרתי עם כולם. ואני חושב שבאיזשהו שלב קמנו לרקוד. אחרי כמה שירים טובים ודיבורים וסיפורים ועוד שירים, קמנו לרקוד. וזה הגיע לריקוד הידוע, השיר הידוע ששרים יחד יחד, ושם השיר יחד יחד. ואני הייתי בפריפריה של הרוקדים, ואז איזה מישהו ניגש אליי ואמר לי, תגיד לי, אני לא מבין אותנו היהודים האלה. מה זה, פתאום ביום כיפור אנחנו מתחפשים לאוהבים? כל השנה אנחנו במאבקים, יש המון שנאה, יש המון בעיות, המון מריבות, המון התמודדויות. פתאום ביום כיפור התחפשנו כאילו כולנו יחד יחד. מה זה התחפושות האלה של יום כיפור? אמרתי לו, חשבתי כמה זה 10 שניות, ואז אמרתי לו, רגע. מי אמר שבכל השנה זה האמת וביום כיפור זה התחפושת? אולי זה הפוך. לי דווקא נראה שזה הפוך. כל השנה, דרך התקשורת, דרך הבלגן, אין זמן לחשוב, הכל רצים. אז אולי נדמה לנו שאנחנו במריבות ובעימותים. עכשיו, ביום כיפור, שנייה אחת מסתכלים פנימה, מי אנחנו באמת, ופתאום מגלים כל השנה היינו בתחפושת. עכשיו זה האמת. עכשיו גילינו שאנחנו באמת כולנו יחד. יש סיפור כזה על האדמו"ר הזקן, הרבי הראשון מחב"ד, שהיה איזה חסיד אחד שתמיד היה מגיע אליו, היה איש עסקים גדול, אז בחוץ היה לובש חליפת עסקים. כשהיה מגיע לרבי, היה לובש לבוש חסידי. יום אחד חשב החסיד לעצמו ואמר, מה זה, אני עובד על הרבי? אם אני בחוץ לובש חליפת עסקים, אז גם לאדמו"ר פעם אחת אני אכנס עם חליפת העסקים. אמר, ועשה, נכנס עם חליפת העסקים. שאל אותו הרבי, מה זה? אז הוא אמר לו, תשמע, החלטתי שאני לא רוצה יותר לעבוד עליך. אני בחוץ הולך עם החליפה הזאת, ואני לא רוצה להתחפש לפניך. אמר לו האדמו"ר, תראה, אני תמיד ידעתי שבחוץ אתה לובש את חליפת העסקים. אבל עד היום חשבתי שאתה עובד עליהם. לא העליתי על דעתי שאתה חושב שאתה עובד עליי. צריכים לדעת מה התחפושת ומה אנחנו. לפעמים קורה שאדם עושה איזה משהו רע, זה נורא מאוד,
אבל עוד יותר נורא, שהמעשה הרע בא ואומר לו, זה לא אתה צדיק שמעדת ועשית משהו רע, אלא המעשה הרע ואומר לו, אתה כולך רע. זה שאתה בפני אנשים מתחזק כצדיק, זה התחפושת שלך. אם המעשה הרע הגיע עד השם, הוא ניצח. וביום כיפור, ביום כיפור זה זמן שבו אמורים להגיע למקום העמוק, להיאחז ב10 ימי תשובה. 10 ימים האלה, שזה הסגולה שלנו. שנייה אחת עוצרים בחיים, ועושים את החשבון נפש. רגע, מה התחפושת שלי ומה אני? יש איזה מדרש של חז"ל שאומר, בוויכוח שהיה אברהם אבינו עם השם, שאמר לו, אל תשמיד את סדום. אז הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לא אשחית בעבור 10. אם יש שם 10 צדיקים, אני את סדום לא משמיד. אומרים חז"ל משהו מדהים, אם לא אשחית בעבור 10, מדרש אומר, אלו 10 ימים שבין ראש השנה ביום הכיפורים. לכאורה, מה הקשר? מה הקשר בין 10 צדיקים שאמורים עכשיו להציל את סדום לבין 10 ימים האלה שאמורים להציל אותך? לא אשחית בעבור 10. אבל נראה לי שזה קצת מה שדיברנו מקודם. להיות תמיד צדיק זה קשה. אם עיר מצליחה להצמיח בקרבה 10 צדיקים, זה אומר שהחינוך בסך הכל בכיוון נכון. לא כולם מצליחים, אבל אם 10 הצליחו, יש תקווה להם. אם אדם מצליח ב10 ימים האלה לזכור מי הוא באמת, את כל התחפושות, להגדיר אותם כתחפושות, את כל המעשים הרעים שעושים במשך השנה, אומר, זה לא אני אמיתי, זה מעשים רעים שלי, אבל אני האמיתי זה הטהור, התמים, הילד הקטן, הטהור שאף פעם לא נכנס לכל החשבונות, זה הפנימיות הכי אמיתית שלי. אם אדם ב10 ימים האלה מצליח להגיע, להבדיל בין עצמו ובין התחפושת, על זה נאמר, לא אשחית בעבור 10. קראתי פעם שיר שכתב אותו יהודי מאוד מיוחד, קוראים לו ישראל הכהן. השיר אומר, אני לא אקריא את כולו, אבל מזיכרון ככה, על קצה המזלג מה אומר השיר, אבל הוא כותב בערך ככה, פעם ב100 שנה אני יוצא למדבר. במדבר אני מסתכל ואני רואה שגדלו לי 100 ידיים. ואני לוקח את הסכין ומוריד את כל הידיים שהם לא שלי. אני מסתכל על הראשים ורואה שגדלו לי 100 ראשים. אני מוריד את כל הראשים שהם לא שלי, את הרגליים וכן את כולם, ונשאר רק עם העברים שלי. המדבר זה מקום שאדם יכול בשנייה אחת להתכנס לתוך עצמו. לגלות מי זה היד האמיתית שלו ומי זה היד המחופשת שלו, שבאינטראקציה עם כל בני אדם שמתחפש לפעמים ככה, ולפעמים ככה, ולפעמים ככה, ומרוב התחפשויות הוא כבר לא יודע מי הוא ומי התחפושת. אז במדבר יש את ההזדמנות שנייה אחת לגלות מי אני האמיתי. 10 ימי תשובה מבחינת מדבר. אני רוצה להזמין עכשיו לבמה את שלמה בר, אילן בן עמי, ומנשה ססן. אבל אני רוצה גם לתת לכם עבודה. השיר הראשון התחיל במדבר, ואחרי זה ימשיך פה כמה שירים. תוך כדי שירים, כל אחד ינסה להגיע למקום העמוק הזה. אני רוצה להגיד לכם שיצא לי קצת לשמוע את ההרכב כאן. עם אחלה הרכב בנושא שדברנו עליו כרגע. להתכנס פנימה לתוך עצמי תוך כדי מוזיקה, ולגלות מי זה אני האמיתי, ומי התחפושות שאני. אז תוך כדי שירה, ניכנס כל אחד לתוך עצמו, ננסה את הסכין של המדבר, ככה להוציא את כל התחפושות, ולהישאר עם עצמנו הטוב.